אהבה לשחק ממש באגף שמאל. זאת אומרת, כפר סבא נשארה עם שני קשרים במרכז המגרש. יש שם תפיסה על רומולו, אורי יוזן תופס אותו. שניים הללו מתחילת המשחק. ברג בוטנג ויואב זיו ליד הכדור הזה. ביתר עם חמישה שחקנים בתוך הרחבה. הכדור הזה הולך ליואב זיו, קצת חזק מדי, ניסו שם לעשות משהו, אבל הכדור הזה חזק בכנף, הוא היה שם כדי לקחת את זה. אבו בקר עכשיו שולח את יבוע, שלא יעבור, בנאדו נמצא שם עם גרשון, ואנחנו איתך מאיה חסון. גרשון סוחב רגל, גם לפני, גם במחצית הוא התעניין קצת על איזושהי מתיחה, והנפילה הזו, כמו שאתם רואים, גורמת לו לסחוב רגל. תומר בן יוסף נקרא מהספסל, והוא ייכנס מיד במקומו. אבו בקר עכשיו להתקפה, בנאדו יוצא כדי לקחת לו את הכדור, גם קוזוקין שם. והכדור הזה הולך טוב לכיוונו של רומולו מול דה סילבה, ודה סילבה לוקח לו בעבירה. רע מאוד, רע מאוד, רומולו. חילוף שמעון גרשון, כאמור, נסיים את חלקו. אתה מבין כמה עמוקה בית הירושלים שגרשון יוצא במקום הולך לשחקן כמו תומר ביוסף? אין בכלל, אין שום דאגה, ושחקנים באותה רמה בדיוק. מי זוכר בכלל שאלוורז ועידן טל לא משחקים היום? יבוע מנסה שם מול בואטנג. הכדור הזה הולך עכשיו לבן שושן, חזק. אוזן מוציא את זה החוצה. המסירה של זמפל לא הייתה טובה. היה להם פה יתרון של 3-1 במרכז הרחבה, והם לא עשו שער מזה. בוטנג מתאושש, זיו יכול להכניס כדור. יחד עם זנדברג, שולח את זיו, איזה יופי, לא הולך לכדור הזה חזק. היה גם שם נפת דגל. הוא לא אוהב את מה שהוא רואה מהקבוצה שלו. כן, מחצית פתיחה לא טובה של ביתר. ביתר לא טובה, נגררת לרמה של כפר סבא. נגררת לכפר סבא, גם התוצאה עושה את של הביטחון בתוצאה. אתה רואה, ביתר הפסיקה לשחק, ממש הפסיקה לשחק. אני חושב שגם החילוף של אלי אוחנה, שהוא עבר לשחק עם שני חלוצים מרכזיים, עשה את שלו, קצת מרתק יותר את שחקני ביתר לחלק האחורי, ופחות תוקפים מגיעים להתקפה. הנפת דגל, והכדור הזה יש של ביתר ירושלים. עדיין 2-0 לזכותה, כאמור שלוש קבוצות כבר בחצי הגמר. אתה יכול להגיד ארבע. ביתר ירושלים בדרך להיות הרביעית, בוודאי כמו שהמשחק מתפתח פה, והקהל הביתרי עכשיו עסוק בלשיר שירים גם לאלי אוחנה. אוקיין שם מנסה למצוא את זנדברג. זהו זנדברג. עכשיו עם כנפו, כן, ניתן לסמן לעבירה של זנדברג. על מה, על מה, אומר זנדברג. צדק. רומולו משאיר כדור לברוכיאן, חזרה לרומולו מול אוזן. רומולו מנסה לסדר לעצמו מצב ביתה, יוצאת לו ביתה חלשה, ומביטה לוקח. ניסיון ממשי ראשון של ביתר במחצית הזו. מדין שם משאיר כדור. יבינו, עכשיו יבוע. גונסלס איתו. עדיין יבוע.
עושה את התנועה שם, שני ביתרים איתו, עוד התקפה אחת הולכת לאיבוד. כפר סבא זהו אלברמן שולח את הכדור הזה עכשיו לבן שושן. הנה בן שושן עם הדהירה שלו, מרים את הראש וזוכה בכדור חוץ. הניסיון שלו היה נכון, להעביר את הכדור לצד שני, הוא אומר לו היה פנוי לחלוטין לבד. אגואטן עם אלברמן, זה יכולה להיות ההזדמנות. הכדור הזה של זנדברג הולך החוצה. איך הוא ראה אותו פנוי, הוא נתן לו כדור מצוין. ואת גל אלברמן היום חיצון, ראית את הכדור. רואה את זנדברג, זנדברג מחמיץ עם ביתה לא מדויקת. דווקא דרק בואטנג פחות מורגש היום שלמה. כן, אבל הוא תמיד, זה שחקן שאתה יודע מה לצפות ממנו. הוא כל משחק נותן את המקסימום. יכול לפעמים להיות יותר טוב, פחות טוב, אבל אתה יודע מה לצפות ממנו. אין אצלו תארים, תארים ביכולת שלו. הוא תמיד שומר על ממוצע טוב. טלקר מכניס כדור עכשיו לכפר סבא, והוא אבו בקרי יחד איתו. חזרה לאבו בקרי. לא עובר את בואטנג. מגיעת יד של בואטנג, והוא ראה את זה, הוא היה קרוב מאוד. יפת. עופר טלקר ליד הכדור הזה. הסבא שלחת הרבה שחקנים לתוך הרחבה. הנה הנגיחה. קלה שם מצליח להרחיק את זה עם הרגל. איזה מצב היה להם. איזה מצב. עכשיו הטענה של יבוע שם שעשתה עליו עבירה. נדחף קצת. הייתה שם דחיפה קטנה. בוא נראה את זה, זו הנגיחה של גונזלס. קל לשם עם הרגל מצליח להציל את הכדור הזה. יש פה פנדל בטוח. יש פה פנדל. יש פה פנדל, הוא בטיל אותו. יש פה ביתה, תחל סמטר. טלקר שם מרים כדור נוסף הרחבה, עכשיו קל ללוקח. חירוש היה שם פנדל. אתה יודע מה, עשית משחק מעניין, היה צריך לשאול פה ביתה תחל סמטר, כי הייתה פה ביתה תחל סמטר. נכון. אבו בקרי עכשיו. זהו, כבר סבא נראית הרבה יותר טוב, היא מגיעה למצב לפחות, אנחנו לא ראינו את כל המחצית הראשונה שהיא יצרה והגיעה אפילו למצב כזה, אבל פה בהחלט כבר סבא קופחה עם ביתת עונשין 11 מטר. אבו בקרי, הלוא שלו לא עובר את קוזוקין, והוא ברוכיאן. מגיע בסופו של דבר לבן שושן, לא מצליח להשתלט עליו, זנדברג נמצא שם עם בן שושן. כדור הזה שוב הולך לזנדברג, תראה מה עושה זנדברג להגנה, מכניס כדור עכשיו לבן שושן. כן. הוא מפיל אותו זיו, הוא בא, איזה פנדל נקי פה. כדור קרן עכשיו לזכותה של ביתר ירושלים. קרן קצרה הולכת ליואב זיו. ברוכיאן, כדור עולה לתוך הרחבה. אוי, יוי, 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 אלברמן, אלברמן. אולי מי שלוויטה יחליט את הכדור הזה, אתה יודע, טעות. לוויטה עם יציאה לא טובה, אתה חושב שמעביר. תראה איזה דבר זה, וואו. זה היה מאוד קרוב. רק לשים את הראש וזה השלישי. נפו עכשיו, מנסה לשלוח את ימוע לכדור ארוך, אבל בן יוסף מקדים אותו. של ביתר ירושלים בחגיגות ביצים. ואנחנו פחות מחצי שעה עד לסיום המשחק הזה. אנחנו עם חידון המחזור והשאלה השנייה שלנו. ומי כבש יצחק שום שער בגמר גביע המדינה 1975. ואני אוסיף, ומי אימן? מארז פחיות אקסל, מתנת אקסל, משקה אנרגיה. ג'ינס, מתנת קרייזר ג'ינס.